יהושע TVWA, שלום, מדברת אור. שלום, מדברת אדר ממגזין קריאייטים. אני יכולה לדבר עם מנהל הקריאייטיב? הלו. שלום, אדר ממגזין קריאייטים. אנחנו מוציאים מוסף מיוחד לסיכום השנה בפרסום, ובתחום הבנקאות בחרנו את הקמפיין שלכם כקמפיין הטוב ביותר. וואו, תודה רבה. קודם כל, לפני שאני מתחילה, רציתי להגיד שבאופן אישי מודי הוא הפייבוריט שלי. את יודעת, מודי זה מודי. אבל גם אסי כהן ועדי אשכנזי מעולים. וגם גברת סוכניק מצחיקה. את מדברת על הקמפיין נראה לי של מרקנטיל. מרקנטיל זה פוגל. זה פוגל. הגעתם לפרסום עם בר מרחב שקד. להנהלה, הקש 2. לקריאייטיב, הקש 3. להנהלה... הלו. שלום, מדברת אדר ממגזין קריאייטים. אני שמחה להודיע לך שבחרנו בקמפיין האופנה שלכם לקמפיין הטוב ביותר בשנה החולפת. אחלה, תודה רבה. כן, מאוד אהבנו את הסרט עם הבחורה שנוסעת באוטו והג'ינס, וגם הסרט עם הגבר פשוט מצוין. מה? איזה גבר? נו, שהוא מניח את הג'ינס על העץ ויורה בו, אבל תדע שבעיקר האמירה היא שעשתה לכם את הקמפיין. The skinny is dead. איזה אומץ. לא, סקיני זה לי קופר. זה לא אנחנו, זה פוגל. זה פוגל. שלום, ותודה שהתקשרתם לפרסום אטלר חומסקי ורשבסקי קרי ישראל. הלו. היי, לפני שאני מתחילה רק רציתי לוודא. צ'מפיון מוטורס, זה לקוח שלכם, נכון? נכון. מעולה. אז אני שמחה לבשר לכם שקמפיין הרכב שעשיתם לטיגואן נבחר אצלנו במגזין קריאייטים לקמפיין הרכב של השנה. לא, פולקסווגן זה לא שלנו. אבל אמרתם שאתם עושים את צ'מפיון. צ'מפיון כן, אבל פולקסווגן זה פוגל. זה פוגל. פוגל אוגלבי, שלום. היי, אפשר לדבר עם גיא גורן? בבקשה. הלו. שלום. כן, אדר. אני רק רוצה להגיד שגם השנה עשיתם לו משביר עבודה יוצאת דופן. לא, את מתבלבלת. המשביר זה מקן. זה מקן.